שכונה לצורך. מידות. מלך! היידה. בבית חולים שיפה, אנחנו נוכל לראות פה, פה ליד הבניין הקטרי, בתוך המתחם של הבית חולים. מצאנו פיר, פה במטבחון של הבית חולים, כמה עשרות מטרים מפה. עכשיו התחלנו לחשף את השטח עם בגר, הגענו למנהרה פה למטה, כמו שאתם רואים פה. רואים את כל המנהרה. את ההמשך של הצפוני דרומית, זה לכיוון צפון. רואים את הדיפונים, רואים ששמו טיח על הדיפונים בצדדים שלה, רואים שמנהרה גבוהה. תראו גם שם איפה הכנסנו את המצלמה. התוואי, אנחנו רואים שהוא בערך בעומק של 6 מטר מתחת לאדמה. חפרנו עם בגר כמה שעות, הגענו לתוואי. כמו שאתם רואים פה, רואים פה את הקשתות הגבוהות שיש על המנהרה, רואים את האור של המצלמה שעכשיו ראינו מלמעלה.